שלום, שמי ערן. אני מטפל בכיר בשיאצו ומורה לתנועה. שמי ליאונור ואני מדריכה זוגות לתקשורת אינטימית. אנחנו רוצים להזמין אתכם לסדנת יום לזוגות, ליום אהבה, שבה אנחנו נלמד מגע קשוב מכל מיני סוגים. אז נתחיל את הסדנה מתרגול תנועתי בזוגות. הוא יהיה בעיקר בשביל להרגיש את עצמנו, להרגיש קצת את הגוף שלנו ולהרגיש איך אנחנו פועלים כזוג וקצת להוריד את המתח שיש מתחילת הסדנה, את האפשרות לתרגל, גם את האפשרות להרפות ממה שאנחנו מחזיקים ביום יום כדי שנוכל להכין את עצמנו לעבודה זוגית ולהיכנס למקום אינטימי ורך יותר. ואחרי זה אנחנו נתרגל עקרונות מתוך המגע של השיאצו, שוב בזוגות, ונלמד כמה עקרונות שמאפשרים לנו לתת מגע שהוא מאוד מדיטטיבי בשביל מי שנותן את המגע, נותנת את המגע, ונוכל להתרכז במגע מתוך המקום שמאפשר לנו להרפות ולהיות יחד. ומי שמקבל או מקבלת את המגע יכולים פשוט להירגע לתוך הדבר הזה. אני אלמד מגע זוגי שהוא קשוב לצד שמקבל. אני גם אלמד אתכם תקשורת גופנית, חושית ותקשורת אינטימית. לדעת איך לבקש, לדעת איך לתקשר רצונות וגבולות, ולתת את המגע מתוך הקשבה עמוקה למי שמקבלת או מקבל את המגע. אז יש לנו בעצם מעטפת שלמה של תנועה זוגית הדדית, משותפת בו זמנית, ואז יש לנו מגע שקשוב לצד שנותן, שהצד שנותן זה החלק של השיאצו, הצד שנותן קשוב למה שחי בו, והחלק השני זה שהצד שנותן קשוב למה שהוא מבין או מפרש שחי בצד השני, ואנחנו נלמד איך לפרש תקשורת גופנית ואיך לפרש את מה שקורה בי. וזה יום שלם, זה קורה לקראת יום אהבה, בסטודיו נעים ושקט. וזו קבוצה מאוד מאוד קטנה, כדי שאנחנו נוכל להתרכז ולתת תשומת לב לכל זוג. כמובן, זוגות מכל המגדרים ומכל הצורות והנטיות והביטוי. אין שום הבדל מבחינתנו. כולם מוזמנים. כן. ואם אתם רוצים עוד פרטים, אז פשוט תכתבו לנו. תהיו איתנו בקשר. היי. להתראות.